ערב טוב, מה שלומכם? סוף שבוע מצוין, איך עבר לכם השבוע? זה השבוע האחרון של אוגוסט, עוד מעט הילדים חוזרים לבית ספר והכל יוכל להירגע קצת, נהיה פחות עייפים בעיניים. אבל בינתיים טוב שבאתם, אנחנו שמחים שבאתם, וזאת הייתה החלטה מצוינת, כי תראו מי נמצא איתי פה. זיו מאור, שלום. הלאה, הלאה. אתה מופתע שפניתי לך? זה עבודה, כאילו, אני צריך לפנות. אני פה, תוך כדי הכל, מנהל עניינים, הכל בסדר, מסיים לקרוא את פסק הדין הלא חוקי, שיצא אך לפני שעות ספורות על ידי בית המשפט. אחי, אני קראתי את פסק הדין הזה, זה אחד המשעממים. האמת שלא. צו תפיסה, צו הבאה, תוכנית 223. עזוב, יותר מדי בשביל לי. מאמנת ההג ועד סעיף 5, אני תפסתי את חיות שם על 22 פאולים, וכשאני אומר פאול, דבר על זה. לא לשרוף הכל, זיו, ולידך יושבת אופיר דיין, מה קורה? ערב טוב, ערב טוב. סטודנטית המצטיינת. חבר'ה, תרימו לה קצת, אל תהיו. כאילו, בואו, יום חמישי, תנו לאנשים קצת אנרגיה. קונפטי. מה קורה? מצוין, איך עבר השבוע? מצוין. חזרת ללמוד כבר דרך אגב? חוזרת ביום שני הקרוב, מתחילה תואר שני. ואת עושה הכל בזום לארצות הברית, נכון? כן. באוניברסיטה מליגת הכיסוס, מי היה מאמין? איזה אוניברסיטה? תגלי לנו. רגע, רגע, יש לי, נשאלה פה שאלה עכשיו באוזניה שאני חייב לברר איתך. לא, את נשארת איתנו. אני נשארת איתכם, הכל בסדר, הכל בזום. אז אני רגוע ואפשר לבוא לצד השני. זה לי לימוד של אייבי ליג, אבל בזום. עכשיו, גם תתבכייני שאת לומדת באייבי ליג. תתבכייני. אני עכשיו אעבור רק בגלל זה. אבי גרינצייג, מה קורה? דבש. חבר'ה, מה השקט הזה? חבר'ה, אני לא יכול הכל לבד פה. אני צריך אותו כל, לי לא מוכר כפיים. תשמע, בזמן שאתם מתעסקים בכל מיני שטויות של ימין ושמאל ובגץ, אנחנו נהנים. בציבור החרדי יש סאטמר ויש סדיגורה, והיה כל כך הרבה צבע בשבילות האחרונים. הרבה אופרות צבעון, כן. אתם אפילו לא יודעים מה אתם מפסידים, באמת. שמה? אני יודע, בטוויטר לאחרונה הציבור הכללי קצת נחשף לכל מיני צייצנים חרדים עם סיפורים עסיסים, מתחיל לגלות ככה את האור של הסיפורים האלה, אבל זה באמת כל כך יפה וכל כך זה. כל הכחול לבן ליכוד, כל זה מתגמד ליד זה. אתה מדבר על קרבות ירושה בחסידויות, למי שלא סוחר? קרבות ירושה זה... שצופים יבינו במה מדובר. זה אחר כך מתפתח. ולידך, עוד בן אדם עם קרבות ירושה, כי בשמאל תמיד זה קרב ירושה אחד גדול. יריב אופנהיימר, מה קורה? אפשר גם ליריב, למרות שהוא שמאלני והכל. תודה, תודה. איך עבר השבוע? האמת שלא רע, לא יודע אם שמתם לב, אבל התחיל החופש הגדול, נתניהו הכריז שאין בחירות, וככה הכל נרגע כיום בעיה. שמעתי שאתה מבסוט מהפסק דין הלא חוקי של חיות. רגע, אנחנו עוד נריב על זה, לא לדאוג, אל תדאג, אל תדאג, יהיו עוד איומים בחירות בקרוב, אני יכול להרגיע אותך. אבל יש לנו איזה כמה ימים של חסד. ארבע חודשים. טוב, חברים, חברים, אני רוצה להזכיר לכולם, הפטיש אצלי, אני לא רוצה להשתמש בו, אז בבקשה להתנהג יפה, ואנחנו מתחילים. הפסק הנוראי והמקומם היום של בג"ץ מראה שוב בפעם מי יודע כמה את עמדות השמאל הקיצוניות שמוביל בית המשפט העליון. יישוב שהמיקום שלו נקבע בהחלטה של ממשלת ישראל. הבתים נבנו בהוראת ממשלת ישראל ועל פי התכנון לפני 20 שנה, והיום מורה בית המשפט העליון להרוס אותם. ישראל גנץ, יושב ראש מועצת בנימין, שמדבר על החלטה מרעננת, סוף סוף החלטה מרעננת של בג"ץ, להרוס בתים של מתנחלים. תוך 3 שנים מדובר במצפה כרמים, זה נמצא סמוך ליישוב כוכב השחר שבבנימין, סיפור שמתמשך כבר הרבה מאוד שנים. היום בג"ץ, ברוב של 2-1, חיות, ועכשיו מלצר, חיות ומלצר נגד השופט ניל הנדל, החליט שתוך 3 שנים הוא יפונה. אני קראתי את פסק הדין, וכמו שאמרתי, המשעמם, אבל יש כאן משפטן, אנחנו נתחיל איתך, זיו מאור. כן. תסביר לנו מה בעצם פסק הדין הזה אומר, כי הוא קצת יותר מרחיק לכת מפינוי של כמה בתים ביישוב. אז קודם כל, מאחר שאני רוצה שהצופים יישארו ערים, נגיד זה בצורה הכי פשוטה, יש את החוק ויש את פסק הדין של בג"ץ, והם לא נפגשים. הם לא נפגשים. בית המשפט שמוסמך לפרש את החוק פשוט רומס את החוק. בצורה הכי פשוטה שיש, מה שהחוק אומר, וכשאני אומר חוק במובן הזה, אני מתכוון גם לחקיקה הצבאית ביהודה ושומרון, שכאשר בן אדם רוכש בית בתום לב, אפילו אם בא אחר כך בן אדם... שזה נקבע באופן חד משמעי בפסק הדין. כן. שהרכישה הייתה בתום לב. כן, בהשתתפות של גופי מדינה. לא, אבל מה שנקבע, וזה החידוש המזעזע של פסק הדין הזה, שמי שהיה חסר תום לב, זה ממשלת ישראל. ממשלת ישראל לא ראתה את מה שאמור היה לראות. אתה קונה בית, אתה יריב, קונה בית ברמת אביב, אתה תם לב, אתה משלם בזמן, אתה רושם הכל כמו שצריך. בגלל שהפקיד באיזושהי רשות ממשלתית ישן על האף ולא עשה מה שהוא היה צריך, אתה תאבד את הבית שלך. זה מה שאומר פסק הדין השערורייתי הזה, שלא מתיישב עם החוק בשום צורה. זה לחלוטין פשע מלחמה נגד המתיישבים, ואני מצפה מהממשלה לא לקיים את פסק הדין הזה. פשע מלחמה, בוא, אני אומר... אני אסביר למה, זה לא סתם... לא, רגע, אני רוצה גם, אבל שניתן לכם, אני אישית, כאילו, פשע מלחמה, בוא נשמור את זה לדברים של באמת פשע מלחמה. הגדרה משפטית, שירסו את הבתים. יריב, אתה נראה לי קצת יותר. זה לא עתירה של שלום עכשיו, הם רק רצו להצטרף את ידי בית המשפט. תראו, הסיפור פה, אנחנו כל פעם מופתעים מחדש, שמביאים לבית המשפט קרקע פרטית פלסטינית. בית המשפט, מה לעשות, נותן את אותה תשובה בהמונה, באולפנה, עכשיו מצפה כרמים, אותה תשובה, אל תשבו על אדמה פרטית פלסטינית, ולכן לא תצטרכו להיות מופתעים מזה שיגידו לכם לעזוב. ובעניין הזה של מה הוא תום לב, אז כן,
אין. בסוף יש רישום במנהל האזרחי. לא, אבל הריב, תן לי לצאת עליך, אוקיי? גם בית המשפט בעצם קבע, לא קבע בעצם, אין אף אחד שהוכיחו את הזיקה שלו לקרקע עדיין. כן, אבל יש פה משהו שהוא קצת, אפשר למצוא פתרון אחר, שלא יפנו את הבתים האלה. תראו, כל אחד מסתכל על מה שכואב לו. אני ראיתי בפסק הדין הזה גם פתח להמשך, אמנם לא במקרה הזה, שהנושא של תקנת השוק, שבאמת דבר על דברים שהם גם בתוך ישראל אמורים להיות וזה, שפתאום זה כן יחול בשטחים. הילד שקד ניסתה מאוד... פורמה של הילד שקד. זה היה בחוק הסרה שבגץ ביטל. אז יכול להיות שלהמשך יש פה גם איזשהו וו, אני ראיתי את ניסן קורן היום בלילה מוציא הודעה, אחת שמדברת על זה שתקנת השוק הוא שמח מזה, אני כמובן אתנגד, וגם שיבקשו דיון נוסף. בשורה התחתונה, בסוף איך שלא הופכים את זה, כשאני קונה בית ברמת אביב, אני מסתכל בטאבו למי הקרקע הזאת שייך. לאופיר, שיבדוק במינהל האזרחי, אם זה ככה פרטיטולוג. אני חושבת שמה שמעניין באמת זה שיריב מדבר כאילו הוא לא יודע, ואני בטוחה שהוא יודע שכשקנו את הבתים האלה ואת הקרקע הזאת, התושבים חשבו שזו אדמת מדינה, המדינה אמרה שזו אדמת מדינה, אף אחד לא טען אז שזו אדמה פרטית פלסטינית. לזה קוראים תקנת השוק. ולזה קוראים תום לב. ולכן, כשהיום בית המשפט אומר שלא היה תום לב, זה פשוט חוצפה עם מדרגה ראשונה, ואני לא אגיד פשע מלחמה כי זה לא, אבל זה פשע של בית המשפט נגד האזרחים האלה שקנו את זה בתום לב. אין סיבה שהאזרח הפשוט הוא זה שיענש, כמו שלא היו הורסים את הבית שלך בתל אביב, או איפה אתה לא גר. לא היו נותנים לבנות מן החתחילה, על קרקע פרטית, לא היו נותנים... אם היו חושבים שזה קרקע מדינה, אבל זה בדיוק היה. טעות יכולה לקרות. אתה אומר שהיה את הבודק בטאבו, זה בגלל שאתה אזרח סוג א', ואם אתה רוצה לקנות בצבא קרמים, אתה אזרח סוג ב', אין לך גישה לטאבו. חברים, בואו נשמע את טאבו שנייה. זיו ויריב, בואו נכבד גם את טאבו שנייה, ואז תריבו. אני לא משפטן וגם לא קראתי את פסק הדין, ואני גם יודע משהו על בתי המשפט שלנו ששמתי לב שתמיד הם יכולים לפסוק גם לכאן וגם לכאן, ואיכשהו גם היה שני שופטים לכאן. שזה החלטה פוליטית בעצם, זה לא החלטה משפטית. בסוף אני החלטה פוליטית. מה ההחלטות הפוליטיות של בג"ץ בתקופה האחרונה? בתי מחבלים לא להרוס, בתי מתנחלים להרוס. נקודה, זה בסוף הסיפור. זה לא קשור כל כך, אתה יודע, למציאות, כי המציאות היא שיש לך שני סיפורים... המציאות היא שאפשר לפסוק ככה ואפשר לפסוק ככה. ויש לך בסוף שופט שתרעד לו היד לפני שהוא יכתוב פסק דין שמאשר לקחת... ראיתי, אנדל מול מצר, אנדל מול מצר. שבטווח של שבועיים אמרו שמחבל שרוצח בחוסר תום לב מוחלט, ברשעות שאין כדוגמתה, זה לא מקרה קיצוני ולכן אי אפשר להרוס את הבית שלו, אבל בן אדם שקנה אדמה, שחשב שהיא אדמת מדינה, שהמדינה חשבה שהיא אדמת מדינה, זה לא בתום לב. אבל קודם כל שני הפסיקות האלה, עם כל הכבוד לרצון לעשות דמגוגיה, בואו נהיה קצת אנשים מעמיקים. לא, יריב. אין קשר בין הפסיקות. היה דעת מיעוט. היה דעת מיעוט. הקשר הוא פשוט. רגע, בוא נסכים שאם אנדל ועוד שופט... רגע, לא ביחד. אם אנדל ועוד שופט ימני היו יושבים בהרכב הזה במקום חיות לצורך העניין. ברור לנו שהפסיקה הייתה אחרת. לא, זה סיפור, זה החלטה פוליטית. יש קשר מאוד ברור בשני פסקי הדין. הציבור הישראלי ושופטי העליון צריכים להחליט באיזה צד של הסכסוך הישראלי ערבי הם נמצאים. הורסים בתים של יהודים, לא הורסים בתים של מחבלים אנטישמים שרוצחים יהודים. זה הפעלים של בית המשפט העליון לקחת את ההתלהמות ולהגיד לי, אני עוצר את העניין הזה, ואני שם ברקס גם ליכולת להשתמש בכוח. אני שמח שאתה ממנה תפקידים של בית המשפט, כשאתה תהיה המחוקק, אתה יכול לתת לבית המשפט איזה תפקיד שאתה רוצה. החוק קובע שהתפקיד של בית המשפט הוא לפרש את החוק ולקיים אותו. שפוגע בבן אדם שלא הפר את החוק, להעניש אנשים שלא עשו שום דבר. כן, אגב, כן, כל עוד אין חוקה, כן. כל עוד אין חוקה, כן. כל עוד אין חוקה, רגע. אז במדינה דמוקרטית... כל עוד אין חוקה. דמוקרטיה, כן, בדמוקרטיה ליברלית אתה מתכוון. במקום חוקה יש לנו חוקי יסוד ויש לנו... לא, אין לנו חוקי יסוד. אין לנו חוקי יסוד, זו המצאה חדשה. חברים, זיו, אני רוצה לתת דוגמה לחוק הזה, כן? חוק ההתנתקות הוא חוק כזה, בן אדם שלא חטא בכלום, והמדינה באה ואמרה, האינטרס שלי, הוא לא נענש, הם רואים את הבית. זה לא עונש, זה לא עונשים. אתה אמרת פגיעה בזכויות, אתה לא... מי נענש פה? קיצור, אסור להם להעניש את הפלסטינים, צריכים לקחת את הקרקע סתם. אתה לא אמרת ענישה, אתה אמרת פגיעה בזכויות. אז אני אומר ענישה. אתה לא יכול להעניש בן אדם, כלומר להרתיע וזה, כשהוא לא עשה שום דבר. לא... חברים, אוקיי, התקדמנו והתקדמנו למשהו קשה מאוד. אתמול נרצח הרב שי אוחיון, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו, בפיגוע בפתח תקווה של מחבל פלסטיני צמא דם, שפשוט בא לשפוך דם של יהודים, ענף הייצוא הפלסטיני המצטיין.
אני לא יודע מה להגיד, לכן אני רוצה לקחת שנייה את הדיון פה למקום אחר, דווקא לתמונות האלה. אוקיי, שהן תמונות כמובן קשות, והיום ראיתי שהיה איזשהו ויכוח אם זה תמונות שראויות לשידור. כי על הרצח אני חושב שכולנו מסכימים כאן, גם יריב, לצופים שחושבים שלא. אני רוצה לשאול אותך דווקא זיו, אתה יודע מה אבי, בתור עיתונאי, כן, איפה אתה נמצא? אני לא חושב שצריך לשדר את התמונות האלה. אני אגיד לך, יש תמיד יש דילמה כזאת, אני זוכר את זה עוד פעם שנשרפו כמה ילדים של משפחה אחת, או כל מיני כן. דברים באמת מצמררים, ואתה אומר, התמונה ממחישה יותר מהכל, אבל כואב לך לפרסם כזאת תמונה. אז בפן האישי אתה צודק אולי שיהיה מקום להתחשב ולא לפרסם מזה, אבל אנחנו במאבק, אנחנו באמת במאבק פה, והאויב לא משחק בכללים, לפי הכללים שלך, ותמונות של גופות פלסטיניות ומוחמד דורה שאנחנו זוכרים, ואילך הם כן משתמשים בזה, אז אתה גם צריך לשחק עם זה, אין ברירה. האישה שבוכה על קבר בעלה, זה פשוט משחק הסברתי. אפשר לאהוב את זה, אפשר לא לאהוב את זה, אבל זה שימושי. כן, אופי. אני לא, מה שאני לא אוהבת זה הניסוח, אני חייבת להודות, אני לא חושבת שזה משחק, אני לא הייתי קוראת לזה ככה. הסברה. אני חושבת, אבל דרך אגב, שהתמונות האלה פחות מזעזעות מלפרסם את התיעוד של הפיגוע עצמו, זאת אומרת, כאילו... שאת זה את אומרת שלא תחפור. כן, אני חושבת שהרבה יותר ברוטלי לפרסם בן אדם שנדקר עם סכין קצבים, מאשר לפרסם פלסטינים נוספים לעשות את זה. כן, מה זה, צריכים השראה? רק מה שהם חפשים להם. מי ייתן לי השראה לשחות יהודי? עובדה שזה מגיע בגלים. עובדה שיש אלמנט פסיכולוגי של חיקוי. השראה בוודאי קיימת. כן, אבל זה לא קשור לעסקים קצבים. היא לא קיימת מהתמונות שרצות, היא קיימת מפסיקות דין חסרות אחריות של בית המשפט שמעודדות אותם. זה מה שנותן השראה למחבלים. בן אדם נדקר עם סכין קצבים מאשר לראות אישה בוחל. גם רף הרגישות מאוד עולה, אז אם פעם ריגשת עם, אתה יודע, תיעוד מהלוויה של המספיד, אז היום אתה חייב להגיש את הגופה. אני רוצה להגיד נקודה אחרת, שאתה יודע, אולי כן כדאי להתייחס אליה. היא צריכה לראות את חצי הכוס המלאה. מתי פעם אחרונה היה לנו הרוג טרור? חברים, תקשיב. לא, לא, רגע, לא. זיו, פה אני אעצור את שניכם. לא, לא רק זה, לא. זיו ואבי, בבקשה. אני ראיתי השבוע, תקשיב, אני ראיתי השבוע את הכותרות בעיתונים, וגם את נתניהו. את השנה של פיטרון. שכתב שנה, ואמרתי, למה אתה פותח את הפה? כי זה פותח, אבל אחרי שפותח. אבל עזוב את זה, אני רוצה לעבור למשהו אחר קשור לזה. זה גם משהו, שנה שכמעט חווינו. שקט, שקט. סוף סוף אנחנו מזדעזעים מדם יהודי. בלי עין הרע, פו. אבל אני רוצה לעבור למשהו אחר, אנחנו לא הזדעזענו המון זמן מדם יהודי. חברים, אנחנו לא מתווכחים על רצח של יהודי, זה ברור, אבל היום הוקם בבנימין מאחז לזכרו של הרב שי אוחיון, זיכרונו לברכה, והוא פונה על הבוקר על ידי שוטרים. אגב, שימו לב לתמונות האלה. כן, זה שוטר שדופק מכות למישהו שהוא קטין, בן אדם שנעצר. עוד פעם להראות את האלימות של המשטרה. מה בכלל עושים מול תמונות כאלה שאנחנו באמת רואים אותם בכל מקום? מרד הפקידים, זה מה שאתה רואה. אנשים שמקבלים מסורת. זה סופר, הוא כאילו משטח. זה לא חשוב, הוא קיבל פקודות ממישהו, והמישהו הזה הוא לא נבחר ציבור, לא נותן דין וחשבון לציבור. הנבחרי ציבור שלנו, שנבחרו בצורה דמוקרטית כדי להגשים מדיניות, לא נתנו אור ירוק לפשע הזה שראינו כרגע. הפקידים עושים מה בראש שלהם, החוק לא קיים. הדרג ההיררכי, הכפיפות של הרשות המבצעת לציבור ולממשלה ולכנסת, פשוט לא קיימת במדינת ישראל. הדבר הזה לא צריך לקרות, ולא בגלל הרגישות שהקבע נקרא. אני רק רוצה שנייה לקחת אותנו למקום קצת אופטימי כדי לסכם את האייטם המאוד עצוב הזה. לי זה שמח שכשאנחנו רואים טרגדיה כזאת, האינסטינקט הוא לבנות, בעוד שבצד השני האינסטינקט הוא לחכות ולהרוג עוד אנשים. אני, כשאני מסתכלת על התמונות האלה, בין אם אני כמובן בעד בניית המאחז הזה, אבל בין שאתה בעד או בין שאתה נגד, זה שהאינסטינקט הראשוני של הבן אדם הוא לבנות וליצור ולעשות משהו חיובי. ואני יודעת בדיוק מה אתה תגיד, שזה שטח בי ואסור להם לבנות שם. בדיוק כמו שפלסטינים בונים בשטח בי שאסור להם, ואתה חיים זה בשלום. אני אומר לך שאם הפלסטינים במקום לרצוח אותנו יכולים לבנות עלינו, הם היו בונים עלינו. אנחנו לא בונים בשטחים. הם לא רוצים את הקרקע, הם רוצים את הדם שלנו. הם רוצים את הקרקע, הם פיסה לאירופה. הם רוצים אותנו מתים, הם רוצים אותך בזה. הם פיסה לאירופה, אין להם בעיה. לא, הם שונאים יהודים, הם גם אנטישמים. כן, כן. אני אומר לך. שאל פי אסכמוס או שאל חיים. I think it's very clear and it's very tangible that Israeli government policy moved from annexation to normalization. I think that's an opening. That's real. That's concrete. As I mentioned, we left the door open for our neighbors. Now it's up to their decision and their choice to join. I think
אוקיי, מה שראיתם זה את גבי אשכנזי, שר החוץ, מספר 2 בכחול לבן, חבר קבינט, ומישהו שהשתפרה לו מאוד אנגלית, ואנחנו נדבר על זה בהקשר שאנחנו עוד פעם, דיברת על זה קודם יריב, שכאילו האיום הבחירות עבר, אבל יש פה ממשלה בתוך הממשלה, ראיתם את הדברים של, של שר החוץ אשכנזי, זה היה במפגש עם שר החוץ הגרמני, המקביל שלו, בליכוד הכפור אחרי זה את אשכנזי, ואמרו בכלל, הוא לא יודע כלום על ההסכם עם האמירויות, אז מה הוא בכלל מדבר? אופיר. קודם כל הוא היה צריך לדעת על ההסכם עם האמירויות, ורע מאוד שהוא לא ידע. אבל... בכל מדינה אחרת היינו נרעשים עכשיו ששר החוץ נוסע למדינה זרה ומתדרך נגד מדיניות הממשלה. כאילו צריך שנייה להתעכב על זה. אני לא אגיד מה... אסוציאציות, אסוציאציות. הוא אמר שירדנו לגמרי מהסיפוח, בעוד שראש הממשלה, הבוס שלו, אמר שלא ירד. נתניהו הודיע רשמית שזה... יש מציאות. יש מציאות. שר לא יכול לתדרך נגד ראש הממשלה. הכל בסדר. מדיניות הממשלה, ראש הממשלה אמר שמבחינתו זה עדיין על השולחן, ושר החוץ שכפוף לראש הממשלה צריך להתיישר למדיניות הזאת, בין אם הוא אוהב אותה ובין אם לא. אם הוא לא רצה להתיישר אליה, הוא לא היה צריך להיכנס לממשלה. אתם חיים בהכחשה, הסיפוח ירד מהשולחן, גם אם ראש הממשלה... לא ירד. 15 פעם שהוא לא ירד. שאלו את איחוד האמירויות. למה שאני אשאל את איחוד האמירויות? לא ירד. רגע, כי זאת המציאות. הם מחליטים לי. רגע, הם מחליטים לי. השאלה המציאות, לא, לא קוסים, אנחנו יודעים שיש סיפוח. השאלה היא מחלת ריבונות. תוכרה בבחירות. זה הכל. ראינו את ההסכם הקואליציוני שכחול לבן חתמו עליו והופר ברגל גסה על ידי אשכנזי. זאת ממשלה שאמורה להיות פריטטית, זאת ממשלה שאמורה להיות בה שני ראשי ממשלה מכנים, זה לא ממשלה היררכית כמו שהרגע תיארת, וזאת ממשלת אחדות, שגם אנשים שהצביעו לכחול לבן וחלקם הם אנשי שמאל, גם קולם בממשלה הזאת צריך להישמע. אוקיי, אבי, אני... אתה מכחיש שבהסכם הקואליציוני כחול לבן התחייבו לריבונות, אתה מכחיש את זה? לא התחייבו לריבונות, הם התחייבו לזרום עם הריבונות. לזרום, אה, זה כתוב בהסכם? לזרום עם הריבונות. זה לא לזרום עם הריבונות. אוקיי, חברים, אני רוצה שנייה לזרום למר גרינצק פה ולדבר דווקא על הפוליטיקה. דבר איתי קצת על תיאוריה שיש לי, אבל בכלל היא מדוברת, שאשכנזי פשוט חיכה עד עכשיו בצד, והוא מזהה את ההזדמנות להעיף את גנץ, ועכשיו הוא פורץ החוצה. אני חושב שזה כבר קורה תקופה. אשכנזי מחפש, הוא הבין שגנץ זה נטל. בוא נגיד את האמת, גנץ גם בסקרים, גם בזה, גמרנו, הסוס מצד עצמו. הוא לא איזה, אתה יודע, גאון פוליטי, לא הוכיח את עצמו כגאון פוליטי. אשכנזי מזהה את הכיוון ללכת קדימה. לדעתי, הוא ינסה ללכת לבחירות הקרובות בראשות המפלגה, להביא כמות מסוימת של מנדטים, ואז לחבור לליכוד כדי לסלול לעצמו. האימור שלי, אגב. לחבור לליכוד, אגב. האימור שלי, אני אתן לך את האימור שלי, כן? למרות שאני טועה בכל האימורים, שאשכנזי הוא לא מכוון לבחירות. הוא רוצה שכשיגיע הזמן חילוף הממשלה, הוא יהיה במקום גנץ. אני חושב שהוא לא מאמין שגנץ יהיה ראש ממשלה, מי לא, גם לא מאמין שהוא יקבל את זה. הוא כן בונה להשתלב בליכוד, ושם לנסות לרוץ לראשות הממשלה. להשתלב בליכוד, יש לו כן. מי צייץ? צייץ זאת אריאנה מלמד, חברים, אני סדר בכיתה. מי צייץ זאת אריאנה מלמד, שהיא מבקרת הטלוויזיה של הארץ וכותבת פובליציסטיקה, עכשיו מול הכנסת, בירות, מינסק, ירושלים, כל הדיקטטורות ייפלו. באמת. מדינת ישראל היא כמו לבנון וכמו בלרוס. נכון. אוקיי, אוקיי, כן, ככה אתה רואה את זה? אחרי לזה שדיקטטורת בגץ טיפול, לזה שהיועץ המשפטי לממשלה ילמד את מקומו של פקיד במדינה דמוקרטית, ושנבחרי הציבור שלנו התחילו למשול, כמו בירות, כמו מינסק, אתה מרגיש את החיים בדיקטטורה? שהדיקטטורה הפקידותית והדיקטטורה השיפוטית. אתה מרגיש את החיים בדיקטטורה? אני באמת שואל. אני מרגיש, אני שולח נציגים לכנסת, מחוקקים חוקים, מחוקקים לא מקוימים, מבוטלים על ידי בגץ כאילו אין חוק. זיו, אני מזכיר לך, זה לא מצחיק. אתה לא קיבלת 120 מנדטים, והנציגים הכוחם בכנסת גם הוא מוגבל זה אחד. כן. ושתיים, אני מזכיר לך שבסוף גם האנשים שבוחרים בליכוד לא כולם רוצים אחר לא, לראות כן, את כן. בגץ נעילה. יריב, אבל יש לי אבל שאלה. אתה חושב שנתניהו הוא כמו לוקשנקו? לא. אז אתה לא אוהב את השרת הזה. אני לא אוהב את השרת הזה. אבל אסתר חיותי לוקשנקו. זה אתה לא. אני אגיד לך, אבל מה אני כן מתחבר לשרת הזה, וזה הנחישות של המפגינים, לייצר מחאה עממית חזקה ונחושה. אתה מתחבר לשרת הזה. לא, אני לא מתחבר, אני לא חושב שאני... מה, שים נקודה. זה היה טוב לי. זה היה טוב לי, קצת אחדות, חברים. אני חושב שיש משהו באווירה, של סולידריות של אזרחים שנאבקים בשלטון. סיימנו, ואנחנו צריכים לצאת... מה יותר עממי מלשבות את העם בלבנון? אין דבר יותר סולידרי מלקרוא... הכסף של השלטון... חברים, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות, אבל אין דבר יותר סולידרי מלקרוא למי שנבחר בבחירות דמוקרטיות, דיקטטור, משפריט סולידריות. ובינתיים אנחנו נצא לפרסומות, נחזור עם המון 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 נושאים. הייתם בסדר עד עכשיו? תודה. אפשר להרים רמה, פרסומות וחוזרים. ‫
תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו נלך לדבר קצת על הקורונה ועל אולי האיש הכי מסכן בישראל כרגע, הפרויקטור, רוני גמזו. צריך זה שהתושבים יקשיבו להם, שראש העיר יחד עם כל המערכת הרפואית בנצרת יבינו, יחד עם כל היישובים מסביב, שאנחנו כרגע במשבר, אנחנו כרגע בהיקף תחלואה. אל תזלזלו, התחלואה הזו מביאה חולים כאן לתוך בית החולים הזה. אני רואה את החולים, הם חולים קשים, חלקם גם נפטרים. אל תקלו ראש. כל מי שהולך לחתונה ענקית, גדולה, שייכנס יום למחרת לבידוד. שבועיים. זה פרופסור גמזו, הפרויקטור, שבאמת הוא נקלע לא רק לסיפור של הקורונה, הוא גם ממש על הקו השבר בין חרדים לערבים. יש לו את הסיפור של אומן, ויש לו את הסיפור של, ערבים, עלייה מאוד, מאוד גבוהה בתחלואה בציבור הערבי. וכמובן שהוא נקלע לכל המשחק הפוליטי, והיום הוא כבר אמר שהוא, אמר פחות או יותר שהוא שוקל להתפטר. ויותר חשוב מזה, שהסגר בחגים עדיין על הפרק, אבי. אני אגיד לך משהו, הוא ההוכחה שלא כל אדם מתאים לפוליטיקה. אמר לי גורם... לא תפקיד שלו, לא פוליטיקאי. אמר לי גורם בכיר מאוד במשרד הבריאות, אמר לי, עוד לפני שגמזו התמנה, הוא אמר לי, גמזו הוא כנראה מנהל בית החולים הכי מוכשר בכמה רמות מעל כל השאר. באמת, הוא נחשב, יש כלפיו הערצה בתחום הזה. אבל כשהוא הגיע לפוליטיקה, הוא פשוט, הוא לא הבין, הוא לא הבין את המשחק, הוא לא הבין למה הביאו אותו, הוא לא הבין מה זה אומר הסמכויות שלא נתנו, שכן נתנו לו. הוא מנוצל לדעתך? כן, הוא פשוט, הוא שעיר לזזל נוח, הוא נבחר כשעיר לזזל נוח, והוא כעת מגלה את זה שהוא שעיר לזזל, ומחפש איך לגלגל את זה הלאה. תראו, השאלה פה היא לא פוליטיקה, אלא סמכויות. הוא הפך להיות דוגמן, הוא לא רלוונטי, אין לו סמכויות. ברסי, שהיה מר קורונה במדוגמן דרך אגב. אבל היו לו סמכויות, ולכן הוא היה יכול לבוא ולומר, היו לו גם מהלכים פוליטיים, אבל היה לו גם סמכות. כאן מדובר בבן אדם שקפץ על התפקיד, לדעתי גם משיקולים אישיים, ומתוך רצון להתפרסם ולהיות מקדימה ובפרונט, לא מתאמץ. למה, למה ככה? כי מי שלוקח... חס ושלום, זה שם שמיים, הכל לשם שמיים. מי שלוקח על עצמו תפקיד כזה, בלי לברר מראש מה הסמכויות, כמו שעשה גם ברבש, בסוף הופך להיות... אגב, ברבש כן מבין את זה, והוא קלט... אני רוצה, יש פה איזה עניין גם של אחריות של האזרחים, שהיא מתחת לכל ביקורת בעיניי. תלוי באיזה אזורים אתה מסתובב. אני מסתובב בירושלים, אני רואה כולם עם מסכות. חרדים, כי זה חרדים. לא רק חרדים, אצלי ביישוב בתקוע. אנשים מתפללים בקבוצות קטנות ומרווחות בחוץ. אני לא מסתובב בהרבה מקומות, אבל איפה שאני מסתובב, אני כן רואה רמה מסוימת של הקפדה. לגבי גמזו והסמכויות שנתנו לו או לא נתנו לו, בסופו של דבר, עצם התפקיד הזה של הפרויקטור הגיע מתוך תובנה פוליטית של הפוליטיקאים, שאי אפשר לנהל את הקורונה בלי לחטוף אש, ועדיף שפקיד יחטוף את האש ולא נבחר ציבור יחטוף את האש. זה העניין, ובגלל זה גם אין לו סמכויות אפקטיבית. יש מספיק סמכויות לממשלה כאישות, לשר הבריאות כאישות. יש משילות, אתה אומר. הוא לא יכול, גם זו לא יכול להפסיד בבחירות. מנדלבליט מחזיק את הסמכויות. הזדמנות לדפוק את המתנחלים גם בקורונה, ויחטוף גם שם את הסמכויות. הסמכויות הכל אצל מנדלבליט. כמה מאחזים בג"ץ הכשיר למתנחלים, את יודעת? למעלה מ-30. בלתי חוקיים. על זה אמר בר כוכבא. וגם אני רק רוצה לציין פה בהזדמנות זאת, שאפילו שכונה אחת בזכותו של יריב אופנהיימר, שבזמנו קיבל פרחים מאבא שלי, כשהיה יושב ראש מועצת יש"ע, על תרומתו הגדולה ליהודה ושומרון והכשרת שכונה. הפרחים לבג"ץ. שום פרחים לבג"ץ, בג"ץ לא מוסמך לא להכשיר ולא להרוס. כל מה שבג"ץ עושה בנושא הזה הוא בניגוד לחוק. זה לחלוטין מחוץ לסמכויות שלו. אין יישוב אחד, אין שום יישוב. וזכויות אדם, כי הם לא אזרחים אפילו. אגב, זה גם לא תפקידו. התפקיד שלו פשוט מאוד לקיים את החוק, לא להגן על שיקול הדעת הערכי של השופטים לא קיים ולא רלוונטי ולא חוקי. אנחנו נמצאים עשרות רבות של אנשים, אפשר לראות אותם, אנשים שוכבים פה על הרצפה בתנאים לא תנאים, בצורה מחפירה, יש כאן יחס אפס, אפשר לומר בל. אנחנו פונים לממשלת אוקראינה בשלב הזה, כל מי שנמצא כאן, כל מי שהגיע לכאן, לפני הדדליין שאתם נתתם, תנו לנו בבקשה להיכנס לאוקראינה, כמובן על פי כללי הבטיחות. אוקיי, זה אחד מנציגי חסידי ברסלב שרוצים לנסוע לאומן. יש קבוצה אחת שכבר נסעה והתעכבה בכניסה לאומן, והתערבות ראש הממשלה נתניהו, שחררו אותה ממחר בחצות אגב, אוקראינה תאסור על כניסה של זרים, בעיקר כדי למנוע כניסה לקבר של רבי נחמן מאומן. בחגי תשרי, אני לא רוצה להגיד על זה כלום, כי זה רגיש לי. דיברנו קודם על חוסר אחריות, אבי. לא יודע. מסכים. אני אגיד משהו שאולי הוא לא מקובל כל כך, בסדר? אסור להם לטוס לאומן. אבל זה צריך להיות שווה.
אם מותר להפגין להתפרע בבלפור ערב אחרי ערב, 4,000 איש... לא, אבל זה מה שלא רציתי שתגיד. אבל זה הסיפור. זה קצת ילדותי בעיניי. ילדותי, אבל זה הסיפור. לא. הם עושים, אז גם אני עושה... לא, לא. אני אומר, ברמה האישית, כל אחד ואחד, חסיד ברסלב, אם הייתי חסיד ברסלב, לא הייתי טס לאומן. אוקיי? אני צריך להישאר בבית, להיזהר. אבל שהממשלה, או שהפרויקטור, או שלא, או לא משנה מי, ינסה לעצור את זה, זה הסוף. אז נעבור לי. תעצור את מה, אני רוצה בין איתי. אני רוצה להכווין שנייה, כי אני רוצה להמשיך את הדיון הזה, כן? אני רוצה כן שתתייחס למה שאומר פה אבי. ההפגנות האלה בבלפור, אני לא אגיד עליהם מפיצי מחלות, אבל הם מגבירים את הסיכון בהידבקות. קודם כל, ההפגנות בבלפור, כמה אנשים נדבקו באופן ודאי מהם? אנחנו לא יודעים. כמה אנשים נדבקו באומן? כמה נדבקו באומן? ואנחנו יודעים באומן, כמה נדבקו? רגע, באומן עוד לא נסו. המידע קיים לגבי השורות ההידבקות. התשובה היא שמשרד הבריאות לא פרסם את זה, ויש שאלה גדולה למה הוא לא פרסם את זה. אגב, לאוקראינה זה טיסה, זה מטוסים, זה חללים סגורים, זה לא הפגנה. אז מבודדים. זה לא הפגנה בשטח פתוח. אבל זה עניין של שוויון לפני החוק. ובסוף. זה עניין של שוויון, למה אלה כן ואלה לא? רגע, ובסוף, כן, מה לעשות? הפגנה היא חלק מהיכולת של אדם להתבטא ולשנות את המציאות. ותפילה זה דבר שיש. חופש הדת הוא כמו חופש הביטוי. זכויות דמוקרטיות. רגע, יש לי פה סטודנטית, שנייה, חברים, רגע, יש לי סטודנטית מאוניברסיטת ליגת הכיסאות בארצות הברית, הדמוקרטיה הגדולה והמפוארת בעולם. אם אני זוכר נכון, בתיקון הראשון לחוקה האמריקאי, תפילה זה אחד מעמודי התווך. אבל תקני אותי. השאלה היא תפילה בציבור. חופש הדת. חופש הדת. אני לא יכול להבין את זה מעל מתפולל. אתה גם יכול... תמחה גם. אתה עושה הפגנה לבד. למה לא? למה לא? למה לא? אתה יכול למחות. אני גם לא יכול להתפלל לבד. אני גם לא יכול להתפלל לבד. אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. תפילה, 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 תפילה. בנים, יש פה... תודה רבה. את אופיר. אני רוצה להגיד משהו אחר. אני חושבת שגם ראש הממשלה, גם הפוליטיקאים, ובעיקר מנהיגי הציבור של החסידים, צריכים רגע להסתכל להם בעיניים ולהגיד, תראו, בגלל שאכפת לנו ממכם, בגלל שאנחנו רוצים בטובתכם, אתם לא צריכים השנה לטוס לאומן. זה לא צריך לבוא מגמזות, זה לא צריך לבוא מסורים. זה לא עובד ככה. זה לא צריך לבוא מביטול טיסות. זה צריך לבוא מהרבנים שלהם, שיבואו ויגידו, זה מסוכן. אתם לא צריכים לטוס השנה לאומן. הרב הרלוונטי היחיד, זה רבי נחמן, בהקשר המסוים הזה, זה רבי נחמן שנפטר לפני 200 שנה ואמר, ראש השנה שלי מנצח את כל העולם. עכשיו, אני באופן אישי לא מאמין בזה, אבל נכבד את האמונה של אנשים אחרים שכן. עם כל הכאב שבדבר הזה, לא את הרב אופנהיימר שיבוא ויגיד, תפילה זה בציבור ויחיד, ולא את שר הבריאות. יש רבנים שהם נועצים איתם בעניינים אחרים ביום יום, והם יכולים להשמיע כל הרבנים האלה היום ולהגיד, אנחנו אוקיי, חברים, זה לא צריך. אוקיי, חברים, ויש לי אורחים שלי, הם אומרים, זה המאסטר שלי, זה הרבנים שלי כרגע, שצריך לצאת לפרסומות. אנחנו נצא לפרסומות, כל אחד יחשוב מה שהוא רוצה על אומן, אבל תנהגו קצת באחריות, שנה אחת עם המשפחה, לא נשמע לי כזה אסון. פרסומות וחזר. ועכשיו נחזור למפגינים בבלפור, שחייבים לשמור על זכות המחאה שלהם, זה מאוד מאוד חשוב, אבל תראו את מי הם שולחים להילחם במקומם, לא תאמינו. כל מישהו בן 65 ומעלה. אנחנו זקוקים לכם בקו הראשון, שאנחנו נצטרך לפרוץ את המחסומים ואת כוחות השיתוף. אתם עשיתם הרבה כבר בחיים, והגיע הזמן שאתם תהיו בקו הראשון ותתנו מעצמכם למען המאבק. ברגע שהם יפגעו בכם, אנחנו אז יכולים לפרוץ ולעקוף את כוחות השיטור. אנחנו מבקשים מכל בני ה-65 ומעלה להתנדב ולקחת חלק בקו הראשון. אני מערערת. כן, האיש המסוכן, המסית, הרעיל הזה הוא חיים שדמי, שהחל מוות למנדלבליט, שאיים שהוא יפגע ביער נתניהו, שרצה לפרוץ לבית ראש הממשלה, ועוד כהנה וכהנה הסתות ודברי בלע, גם אנטישמיות, יוצא נגד דתיים, שונאת היהדות, המון התחפשו באינטרנט. ומה הוא מציע כאן, אם לא הבנתם? הוא אומר לכל האנשים המבוגרים, בני ה-65, סבים וסבתות, אתם תלכו בקו הראשון כדי לחטוף מכות משוטרים, זה כמובן שיטה ידועה של השמאל, בוא ניתן למישהו אחר לחטוף בזמן שאנחנו יושבים בנאונים, כן, יריב, איך בכלל מסבירים את הדבר הזה? תתגונן. אני עושה היסטוריה, כאילו, אוהבת לשלוח אנשים לבוס בשבילה. לא, השמאל דווקא נמצא בחזית בכל מקום, זה לא נכון. כן, מפלגת העבודה שבנה התנגלויות, אני מחפש ממה להזדעזע. רואים פה בן אדם, יושב
מדבר, חלק מהדברים אבלים וחלק מהדברים בסדר. יש רצון של ההפגנה... מה היה בסדר? יש רצון של... אני אסביר. יש רצון של ההפגנה, למשל, למשל לצאת לצעדה, למשל לא להיות כלואים כל פעם בתוך מתחם אחד, אלא כן לתת יכולת לצעוד גם ברחובות ירושלים, ולפעמים בשביל לעשות את זה רוצים לחצות את המחסום של השוטרים. שולחים סקנים. עכשיו, עזוב, אף אחד לא אומר. אני בא, הוא לא דיבר פה על רגע. שהוא אמר. הוא דיבר פה על לפרוץ את המחסומים ולפרוץ לתוך בית ראש הממשלה. לא נכון, לא אמר בית ראש הממשלה. זה לא נכון. אז לפרוץ מחסום של המשטרה זה בסדר. רגע, אני אומר, מה שצריך להבדיל. ואני מתכחשת למציאות. אני צריך להבדיל בין אלימה לבין הפגנה שהיא הפגנה נחושה. הפגנה נחושה. מה ההבדל? תסביר לי את ההבדל. רגע, רגע, הפגנה אלימה... שמשתמש במונחים כמו קו ראשון של לפרוץ את ההגנה של כוחות השיטור. לא אלימה. יש הבדל נורא ברור. הפגנה אלימה זה הפגנה שמפעילה אלימות. חסמו כבישים, זה היה אלים ומסוכן, ולא ייתנו יד לאנרכיה, צריך להכניס אותם לכלא. אבל לא, לפרוץ מחסומים משטרתיים זה נחוש. אז אמר. אז אמר. כשמאשימים ממנים בהסתתה, אני תמיד אומר, אין דבר כזה, זו עבירה שצריך למחוק אותה מחוק העונשין, זה עבירה שנועדה אך ורק כדי לסתום פיות של ימנים, לא מזיז לי שהאיש הקטן, שהאיש הקטן והלא חשוב הזה בלבל את המוח וניבל את הפה, אין דבר כזה אלימות מילולית, רק מי שנוקט אלימות בפועל צריך להיעצר, והאיש הלא חשוב הזה, שימשיך לדבר, שימשיך לחשוף לחברה ישראלית, את סאלח שחאדה צריך לשחרר מהכלא? רק זיו, רק תעני לי לזה, סאלח שחאדה שיושב ב... נכון? סאלח שחאדה חוסל לשם, כולל שכניו, ראית סלח, שיושב בכלא. סלח שחאדה יושב במקום אחר לגמרי, ברוך השם. צריך לשחרר אותו מהכלא? כל הכבוד לך. יש דיבור על סיוע פעיל לטרור, על זה הוא צריך לשבת בכלא. לא, הוא שאל דברים שלמה. אך ורק בהסתה, ואני מתנגד לסעיף ההסתה, ואם הוא אשם אך ורק בדבר הזה, הוא צריך לצאת מהכלא. אני גם לא חושבת שהעניין הוא הסתה, הוא לא... מה הסתה? איש שולח סקנים להילחם את המלחמה שלו. הוא לא הסית לרצח של אף אחד, הם יושבים שם ושומעים איך הוא סבב להם להקריב אותם לקבל הלוף מרפיל. לא, הייתה שם מישהו שמרה לי מהרערת. אני לא מבין, אתם... והם כאילו סבב להם. אתם צריכים ללמד על הזכות. מה הזכות? תן לנו, יאללה. מישהו כבר הפיץ מחלות, והוא כבר לקח בחשבון שהקורונה תאכל את הקשישים בכל מקרה ותהרוג אותם, אז הוא אומר, אוקיי, אז לכו גם על השוטרים. אוקיי, אני רוצה לראות עוד קטע. הוא מוכן לסכן אותם גם ככה. אני רוצה לראות עוד קטע, שיהיה לנו עוד משהו לדבר עליו. שימו לב, יחד עם מנסל, קבלת שבת, יחד עם האנשים הדתיים הנאורים, יהיה כיף. עם הדתיים הנאורים. אוקיי, יהיה כיף, הוא מדבר כמובן על... טוב, אפילו לא צריך להגיד על מי זה. יש בדואים אינטליגנטים של אמור בבורוביץ'. כן, בדיוק. יש בדואים אינטליגנטים, יש דתיים נאורים. לא, זה שכח, רבנים למען זכויות אדם ופה זה נגמר. אני בכל זאת רוצה להגן על זה, כי אני אומר, זכותו של בן אדם להגיד, אני חושב שמי שחושב כמוני דעותיו הם נאורות, ומי שחושב שונה ממני, אני פחות מתחבר. אני פחות מתחבר, זה לגיטימי. הוא דווקא אומר, כן, אנחנו לא רק חילונים, יש לנו גם דתיים אצלנו. אבל רק שחושבים כמונו. אלה שחושבים שדמוקרטיה זה ערכים חשובים, שראש ממשלה לא יכול לכהן תחת כתב אישום. אני לא חושבת שדמוקרטיה זה דבר חשוב. אבל יש לך איזשהו קו? יש לך איזשהו קו? את אומרת, רגע, אם ראש הממשלה מואשם ב-X, אני חושבת שהוא צריך... מה הקו? אם הוא מואשם, מואשם בהכרח. החוק הישראלי. קודם כל, שבמדינה דמוקרטית, עם החוק, אני אישית חושבת שצריך לעשות הגבלת כהונה על כהונת ראש הממשלה, בהינתן שאין חוק כזה, בהינתן שהחוק מאפשר לו לשבת עם כתב אישום עד שהוא הורשע. אז הדבר הדמוקרטי והחוקי לעשות הוא לתת לו לכהן. או להפגין, ולומר, אני לא יכול לשנות המציאות אחרת. אין שום בעיה להפגין. אז סבבה, תבוא להפגנה. לא, רגע. יש שתי קדנציות, תאהבו אותך. לבין לשלוח קשישים להתאמן לשוטרים ולפרוץ מחסומי משטרה. זה לא להפגין, זה אנרכיה. דרך אגב, אני לא זוכר שהמתנחלים במאבקים על הגבעות לא שלחו לפעמים ילדים ולא שלחו לפעמים כל מיני. שם הצעירים נלחמים. אלו שהילדים האלה ישבו בכלא. אני אגיד לך מה ההבדל. הילדים האלה ישבו בכלא הרבה זמן. אצל הימין לצעירים גם יש אידיאולוגיה. בשמאל רק לקשישים נשארה אידיאולוגיה. זה הסיפור. טוב, אז אם אתם קשיש שנקלע להפגנה, לכו תחטפו מכות משוטרים, מה אני אגיד לכם? על הדרך תדבקו בקורונה. קודם כל, ההנחיה הייתה אמורה להתפרסם כבר בשלב יותר מוקדם, כי הנוסח הסופי שלה כבר בעצם אושר גם על ידי היועץ בינואר האחרון לדעתי, ומאחר שאין פרקליט מדינה מכהן, וזו הנחיה שהיא הנחיית פרקליט מדינה, אז כמו הרבה הנחיות אחרות, היא המתינה למינוי של פרקליט מדינה קבוע, באיזשהו שלב, כשהבנו שפרקליט מדינה קבוע כרגע אין, ואנחנו לא יודעים מתי יהיה,
אז סוכם לא רק לגבי ההנחיה הזו, גם לגבי ההנחיות האחרות, להתחיל לפרסם אותם כהנחיות זמניות, בעצם כהנחיות משנה לפרקליט מדינה. אוקיי, זאת נורית ליטמן, בחירה בפרקליטות. היום הפרקליטות הוציאה, איזה נועל חדש, לא לאכוף את החוק, זה בדרך כלל מה שפרקליטות עושה, אומרת, אל תאכפו את החוק, כמובן שזה הגיע בתזמון מאוד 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 ספציפי, בין ההוראות זה מותר לחסום כבישים בעצם דה פקטו, מותר לא להקשיב להוראות של שוטר, גם אם הוא אומר לך להתפזר, ויש לנו פה משפטן שמבין יותר ממני. אני שמח שסוף סוף מישהו קם ומעמיד את בגץ במקום, אחרי שבגץ הציב הגבלות למפגינים בבלפור, בא מישהו אמיץ ואומר, לא יקום ולא יהיה, אני שמח מאוד שבאה הפרקליטות ומוחקת חוקים מספר החוקים, כי מוסמכת לעשות את הדבר הזה, אז לא, היא לא מוסמכת לעשות את הדבר הזה, ההנחיה הזאת, כמו יתר הנחיות היועץ המשפטי לממשלה, איננה חוקית, פרקליט המדינה והיועץ המשפטי לממשלה אינם מוסמכים להורות למשטרה שלא לאכוף את החוק, ואני מצפה מהשר לביטחון פנים, שביקר בחריפות את ההנחיה הזאת, אבל לא אמרת דבר הפשוט, אני ממונה ואני אומר למשטרה, תתעלמי מההנחיה הזאת. ואתה יודע שיש נוהל במשטרה, שבו לוקחים מפגינים, מכניסים אותם לאוטובוס עצורים, לפעמים ממש בוחרים בצורה אקראית, מכניסים אותם ללילה למעצר, כמו שעשו לאלדד יניב למשל, ואחר כך בבוקר השופטת אומרת... שפי פז למשל? רגע, שפי פז... יריב, ברוכים הבאים למדינת ישראל, עושים את זה למשפחה שלו, למשפחה שלה, למשפחה שלי, ולאלה שלו גם פוצצים אותם במכות קודם. משתמשים בעילת המעצר כעילה לשם הרתעה ולשם ענישה. וכאן הפרקליטות באה ואומרת, אם אתם כל כך... אז למה הם נזכרו עכשיו? אם זה נזכרו בגולה, אז כולנו היו צריכים להיות בפרקליטות. כן, למה עכשיו? זה השאלה ישראל, אז אני יכול להגיד לך שזכות ההפגנה וחופש הביטוי פה נרמסים ברגל גסה ובניגוד לחוק הנדרש שהוא אכיפת החוק, וצריך להיות שמאלני ב-2020 כדי להתעורר למציאות הזאת. מה שאתה תיארת כרגע הוא מציאות כואבת. זיו, אני רוצה דברים חכמים מאוד של שלמה פיוטרקובסקי, כדי שנוכל להשאיר את הדיון הזה. הוא פרשן משפטי ואיש מאוד מוכשר. אם ההנחיה מחכה הרבה זמן לפרסום, מה היה דחוף לפרסם אותה דווקא עכשיו? זה מה שהפרקליט אומר, שההנחיה מחכה, שעוד אין פרקליט מדינה בתוספת ההערה. ההנחיה הזאת, שנייה, תכף לענות. ההנחיה הזו אושרה על ידי המשנה לפרקליט המדינה לתפקידים מיוחדים, והיא תיבחן על ידי פרקליט המדינה לאחר שזה ייכנס לתפקידו. התירוץ הזה עוד יותר מחשיד. תראו, אתם מדברים על זה שעשו את ההנחיות האלה כי זה לשמאלנים בלבד. אני אומר לכם, עשו את ההנחיות האלה ופרסמו אותם עכשיו. אתם יודעים למה? מכיוון שיש אלפי אנשים ברחוב. מה לעשות? שבאמת... מה, זה פעם ראשונה? זה נדיר מאוד. נדיר? תראה לי עוד אחד מאז דפני ליף, וכאלה כמויות. כן. אני זוכר לך. יריב, זה יריב מקביל לך. אני זוכר הפגנות חרדים גדולות על זה שהכניסו אנשים. אלפים, אתיופים, חרדים, התנתקות. אנחנו במדינה שסופגת הפגנות פה עשור כבר. חברים, מה עכשיו? לא היה את הדבר הזה. דווקא בהפגנות עשור. לא היה את הדבר הזה. כמויות כאלה שמפגנים כבר הרבה זמן לא היו. כיכר פריז והמסתף, יש בסמטה אחת של 100 שערים בהפגנה אחת. ב-17 למאי 2005 התפרסמה כתבה בדמרקר, המשנה לפרקליט המדינה, נקודותיים, ציטוט, כן? ננקוט אפס סובלנות כלפי חסימת כבישים. 17 למאי 2005, לא יודעת לפני מה זה היה, איזה אירוע. זה הפגנות של שנה. הם החליטו להשאיר את האנשים האלה. 22 ביולי 2020, הפרקליטות, חסימת כבישים היא חלק מחופש הביטוי. רגע, אהרון ברק, אני אגיד לך, לא מתייחס לאיזשהו. א', במשפט אחר כך גם עשתה חנינה לכל אחרי שעצרה 6,000 אנשים סתם. אחרי שמנעו מבנות... 6,000 אנשים. 6,000 בני אדם, כן. לא עצרו 6,000. אתה רוצה להתווכח? כשעצרו אוטובוס? לא. רגע. 6,000. עובדות לפני הכל. אני מפנה אותך לדיון שנערך בספטמבר 2005, בוועדת החוקה של הכנסת, בו יושב בן אדם בשם שי ניצן, אותו משנה של פרקליט המדינה, והוא מסר לכנסת ששואלת אותו, כמה נעצרו? 6,000. אלה עובדות. אבל עשו חוק החנינה, ואני אגיד עוד משהו על חסימת כבישים. אז אתה בסדר אם היום מזרים את כל המסים, אני בא לפה להגיד את האמת, לא להגיד סתם. אתה בסדר עם זה? זה לא היה פגיעה בחופש ההפגנה, אם עכשיו עוצרים את כולם, אני אומר לך, אני אומר, חסימת כבישים, כשאת חוסמת את האיילון למשך 3 שעות, יש הבדל מאשר לחסום את כיכר פריז. ויש הבדל בין חסימת... אותו דבר, הנזק אותו דבר. מי קובע? אני אומר לך, זה עניין של סבירות. אני אגיד לך מה סביר. מי קובע מה סביר? זו השאלה. המסקנה של הירין צריכה להיות פשוטה. יש לך רשות אכיפת חוק, יש לך שופטים. אוקיי. נכון, ייצור אנשים שלא חשבים. המסקנה של הימין, נהיה בגיל. אתם מסכימים איתי? שחוסמת את הזריאלי. נכון. זה לא אותו דבר? בואי ניתן להבין רגע. אפשר להסיע את זה, אפשר לחיות עם זה. המסקנה של הימין צריכה להיות פשוטה. אז למה קצת הימין שלנו? חברים, אז מפה מתנהג יפה, ואתם לא נותנים לו לדבר. אם כל יום, אם כל יום, יחסמו את היילון בין 5 ל-8 בערב,
פחד ואני נאלץ להשתמש בפטיש. שבונים מאחז, לקרוא לו מאחז בלפור, זה הכל, שכונת בלפור, רחוב בלפור, אף אחד לא ייגע שם באף אחד. ניסו את זה כבר. אבל אני חייב לשאול שתי שאלות. קודם כל, אתה חושב שאפשר לחיות עם זה, אני חושב שאי אפשר לחיות עם זה. איך נכריע מי צודק? שתי רעיון, נקרא לזה בחירות. קוראים לזה בחירות, אז אסור להפגין, המחנה שהפסיד לא מפגין. תקשיב, אני לא חולק עליך. לא הכל מחרים בבחירות. אולי נעשה בחירות לנישואים אזרחיים. אופן איימר, אני לא חלוק עליך שזכות ההפגנה היא זכות מקודשת. השאלה היא איפה הגבול בין זכות ההפגנה לבין זכויות אחרות של אזרחים. והשאלה הזאת מוכרעת בכנסת. לא בצד אחדים, לא באף אחד מהצדדים של צד אחדים. התפיסה שלך היא לא דמוקרט. מי צייץ? נגמר הדיון, ואנחנו שוב פעם בציף, ציף, ציף, מציע. שימו לב, זאת שרון שפורר, פמיניסטית גולה. זה השמצה. עוד כמה חודשי זוגיות כאלה בין שמעון ריקלין לארנונה ברון, שהיא המוציאה לאור של עיתון גלובס, עוקף בסיבוב את ישראל היום וערוץ 20 גם יחד. אני אפנה לאופיר. כן. אוקיי, כי את האישה היחידה פה. אני לא יכול לדבר, כי אני גבר לבן, שוביניסט, מזוגן, כל הדברים האחרים. אני מזהה כאן איזה ניחוח שכאילו לוקחים את האישה והופכים את כל המהות שלה לבן אדם שנמצא איתה בזוגיות. זה יותר מזה, זה לא רק שהפכו את אלונה ברון, שכל קבלת ההחלטות שלה כמוציאה לאור של אחד העיתונים החשובים במדינה, זה מי גר איתה בבית, אלא האנשים שעובדים אצלה, שירית אביטן, שהיא כתבת מוכשרת מאוד. שצורפה השבוע לגלובס, דתייה ממקור ראשון. לגלובס, כן. הסיכוי היחיד שהיה לה להתקבל לעיתון יוקרתי כמו גלובס, זה רק אם במקרה מישהו מהמחנה שלה, שאפילו לא עבד איתה באותו כלי תקשורת, ואפילו לא נמצא איתה בקשרים, עד כמה שאני יודעת, נמצא בזוגיות עם המוציאה לאור. אגב, להיות בזוגיות עם שמעון ריקלין זה מעיד על איזשהו בעיה בשיקול הדעת. ודרך אגב, גם אם אלונה ברון לקחה החלטה מודעת למשוך את גלובס ימינה, זו זכותה המלאה, היא המוציאה לאור. רוב העם במדינת ישראל ימני. זו החלטה עסקית, זו החלטה עסקית. שזה מה שהקוראים רוצים לקרוא, והיא החליטה עכשיו לקחת, להעסיק 30, 50, לא, אבל עזבי את זה, עזבי את זה. אני לא רוצה, עזבי את זה, זה ברור. אני באמת, לא, אני רוצה להעלות פה את השאלה, אני אפנה אליך, יריב. זה ירידה לחיים אישיים של בני אדם, בלי שום סיבה, ייחוס של כל הדברים לחיים אישיים. מה זה הדבר הזה? והיא לא הייתה היחידה. היה שם אבנר אופשטיין ועוד כמה אנשים, אני אמצא לכם לראות את השרשור. יש פה שני אלמנטים, אני אעשה עוד קצר. האלמנט הראשון זה האם אפשר להוציא עיתונאית שהיא יחסית שמאלנית ולהכניס במקומה ימני ושזה יעבור בשקט. כשעושים את זה הפוך... ולא הוציאו אותה. רגע, עזבו אותה. לא הוציאו אותה. אני לא רוצה... היא כתבה, אתה אומר לה. בסדר. היא שקרה, טל שניידר שקרה, לך עד הסוף. אני לא יודע, אני לא יודע. אתה לא יודע אם טל שניידר שקרה. אני יודע, אם הייתי שם, אני יודע בסוף מה אני רואה. אני לא רוצה לדבר, זה גם, אתה יודע, זה בסוף בני אדם. אבל לא, אנחנו לא מדברים על זה. זה אדם, אחרי שאמרתי שכולם שקרנים. אני רק אומר, כאשר עושים שינוי ומוציאים איש ימין ומכניסים איש שמאל במקומו, אתם גואשים הימין ואומרים, הנה למשל עם הסיפור של אראל וקלמן. ואת הדוגמה מהשידור הציבור של זו בדיוק הנקודה, אז זו בחייך שהארץ מוציא ימני ומכניס שמאלני מישהו מצייץ, אין ציפיות, אבל כאשר אנחנו משלמים, גם במקור ראשון, לכן אני אומר דבר כזה, אם מתייחסים לעיתונאים כאילו הם עיתונאים ולא כאילו הם תועמלנים, זה מצוין, אבל שזה ילך לכל הכיוונים, גם כשמוצאים אבל מה הקשר לכניסה לחיים האישיים? עכשיו לנושא החיים האישיים. אלונה ברון אמרה מראש, היא אמרה את זה כבר כמה פעמים, אני לא יודע, אני לא מכיר מספיק את החיים האישיים שלה, לדעת מי השפיע שם על מי, אבל היא אמרה שהיא רוצה לקחת העיתון ימינה. היא מחפשת כותבים, וזה זכותה המלאה. אני אומר לכם שכמו שיש הרבה אנשים שאומרים ששרה משפיעה על ביבי, אז יש אולי אנשים שיגידו שריקלין משפיע על אלונה. אוקיי, אני אעצור פה את הדיון. אני אעצור את הדיון רגע, כי אני רוצה צריך לצאת לפרסומת, אני אסתייג מהגועל נפש השוביניסטי שיצא לך מהפה. למה? כי אלונה ברון מחושפת על ידי ריקלין. שמעון. לא, אני לא אמרתי את זה. כסף על הרצפה, שמעון. וכסף על הרצפה גם לנו. אל תעשה לי איזה. אמרתי, מי שצוען שזה שוביניסטי. אני אומר עוד פעם, כמו שיש אנשים שטוענים ששרה משפיעה על נתניהו, אני לא טוען. אז מה אתה מזכיר את זה? אבל אני אומר, לא, כי זה לא שוביניסטי. יש אנשים, אל תשמרח אותם. שוביניזם, פיץ תשע, חברים, זוגיות משפיעה. בוא לא ניתן את הטענה הזאת, ואם אתה לא טוען אותה, לא ניתן אותה, אל תגיד אחרים, אל תסבן אותנו. אתה חושב שזוגיות לא משפיע? פרסומות וחוזרים. פרסומות כבר? כן. חזרתם אלינו ועכשיו לאירוע מעניין מעבר לים, שימו לב. Over the last few days in our home state of Wisconsin, we've seen the horrendous video of Jacob Blake being shot in the back 7 times by a police officer in Kenosha, and the additional shooting of
protesters. Despite the overwhelming plea for change, there has been no action. So our focus today cannot be on basketball. האנשים שראיתם זה חברי קבוצת מילווקי בקס, שאגב הקבוצה עם המאזן הכי טוב ב-NBA, מועמדת לאליפות שאתמול פשוט לא עלו למשחק כדורסל במסגרת הפלייאוף, זה אירוע מאוד מאוד חריג, לאחר מכן ה-NBA פשוט השעה את הפלייאוף עד להודעה חדשה, זה בעקבות ירי באדם אפריקאי-אמריקאי בשם ג'ייקוב בלייק, וסרטון שהופץ ועוד פעם מהומות שמתחילות בארצות הברית לפרוץ, נציגתנו בארצות הברית, זה אירוע מאוד מאוד חריג בארצות הברית. אני מה להגיד, הם פשוט צודקים. אני לא יודעת אם מי שראה פה את הסרטון, גם הבאתי את מורת רוחי פה בפעמים קודנות פרסום של סרטונים מזעזעים כאלה בתקשורת, אבל באמת, מי שראה את זה, אני לא יודעת מה קדם לסרטון, מה היה הדין ודברים בינו לבין השוטרים, אבל רואים את הבן אדם נכנס לאוטו כשהילדים שלו יושבים בתוך האוטו ויורים לו 7 פעמים בגב, אין שום דבר שיכול להצליק את זה. לפי הסיפור המקדים, זה לא משנה מה הסיפור המקדים. אז זה הסיפור, בטח. תפקידם של שוטרים, אני רק אזכיר לחברים פה, אמריקאי. בין אם זה חרדים, בין אם זה עם ערבים, בין אם זה עם מתנחלים, ימנים, שמאלנים, תפקידו של שוטר הוא להגן על האזרח, לא לראות לו 7 פעמים לא, בגב. ממש רגע, לא. רגע, תפקידו של השוטר לא להגן על האזרח, תפקידו של השוטר להפעיל אלימות כשצריך. משטרה קיימת כדי להפעיל אלימות כשהמדינה צריכה. זה הבסיס לקיומה של משטרה בכל מדינה. שנייה. הפעלת האלימות כשצריך היא אמצעי, לא המטרה. לא, לא. זה המטרת הקמתה של משטרה בכל מדינה בעולם. הפעלת אלימות על ידי השלטון. שנייה. להגן על הציבור. להגן על הציבור. זה נועד כדי בסוף להגן על הציבור. אבל המשטרה קיימת כדי להפעיל אלימות. אחד. שתיים, המשטרה בארצות הברית, בפרט במדינות שיש בהן רישיון להחזיק נשק, בצדק, ידע קלה על ההדק מסיבות מובנות, וראינו כבר גם שוטרים שנורו לו פעם. אז בוא נסכים על משהו אחר. האיש הזה, האיש הזה. חוקי הנשק בארצות הברית, כי הם מטורפים. זה עניין אחר, אבל כל עוד החוקים כאלה. ואז לא יהיה צורך לשוטרים לפלוט. ואם הסיפור אחרי נכון, שהאיש הזה התעלם מהשוטרים, והוא היה מוכר להם כבר מימים קודמים. אז יורים בו 7 פעמים בגב כמו לילדים שלו. אז הם היו צריכים לראות בו 7 וגם 17 פעמים בגב. חמור מאוד. לא לוקחים סיכון לדברים כאלה. חמור מאוד. שוטר שיודע שחיים שלו בסכנה. אתה משתמש בנשק רק בשביל להגן באופן מיידי על חייך או על החיים של הסופרים. הם חשבו שחיים בסכנה כשאתה נמצא. זה נכון לחברון. השבע או שש לא זה סמנתי. אני רוצה להתייחס לדברים בהקשר שדובר פה קודם, של אבנר אופשטיין, שהוא כתב שמקורבי נתניהו השתחלו לתקשורת בכל מיני כלי תקשורת. זה כל כך, המשפט הזה מוציא מהדעת. מה זה מקורבי נתניהו השתחלו לתקשורת? בא אדם רוצה לעבוד כעיתונאי. אולי נעשה פוליגרף, אתה מקורב של נתניהו, אתה מקורב של לפיד, אתה מקורב של זה. 90% מהעיתונאים בצד השני של המפה לא היו עוברים פוליגרף בשלב הזה, והיו עפים. אז רק מקורבי נתניהו בעייתיים? אז הכנסת קיבלה ביום שני בקריאה שלישית את אחד מהחוקים השערורייתיים שעברו פה, חוק שמחייב בעלי עסקים מעל 518 עובדים לפרסם מאזן של שכר מול גברים ונשים. התוצאה של החוק הזה תהיה שהמעסיקים פשוט לא יעסיקו נשים, לא ירצו את יחסי ציבור הרעים, ואני שואל את עצמי, חברת הכנסת אתי עטייה מהליכוד, חבר הכנסת חיים כץ מהליכוד, עם ארגון ויצו שעומד מאחורי הדבר הזה, ייקחו אחריות על כל אותן נשים שיאבדו עבודה בגלל הדבר הזה. אני רוצה לברך את בנימין נתניהו, ראש הממשלה, על האמרה המאוד דרמטית שלו, גם כתב את זה בתשובה לעתירה, אם אני לא טועה, שהוא לא יהיה מעורב יותר במינויים, או לא יהיה מעורב במינויים לא של מפכ"ל ולא של פרקליט מדינה. הוא אפילו לא יחשוב על להגיד למישהו שירמוז לאוחנה על איזה שם שאולי מתאים או פחות מתאים. באמת זה מדהים. כל הכבוד, באמת, אני מתרגש, וטוב לדעת שהוא מחוץ לעניין והוא לא מתעסק בזה בכלל, בלי שטיקים ובלי טריקים. אני רוצה לדבר על שתי הנחיות בנוגע לטיסות שניתנו אתמול. הראשונה הייתה שאמרו שרוצים להגביל את הטיסות לאומן, והשנייה הייתה שמקלים את ההגבלות שהוטלו על טיסות ליוון. שני הדברים לא צריכים לקרות, זה לא שנה לטוס לא לאומן ולא ליוון, ואנחנו כציבור צריכים לקחת את האחריות ולהישאר בארץ, זה לא כזה אסון, יש לנו ארץ נהדרת, אבל אי אפשר להתכחש לזה, אנחנו יורקים לציבור החרדי בפנים פעם אחר פעם, כשבאותה הודעה לתקשורת מדברים על ההקלות ועל החסימה של אומן. ועכשיו פרשת השבוע, פרשת השבוע שלנו היא פרשת כי תצא שדנה בדיני מלחמה, ויש שם עוד כל מיני סוגיות, אנחנו נתמקד במלחמה, פרשה מתחילה בכי תצא למלחמה על אויביך, מה שבעצם בתורה להגיד לנו, או הקדוש ברוך הוא, זה שיש עליך את האחריות ליזום ולעשות השתדלות,
ולצאת למלחמה אם צריך, ולהשתמש בנשק, יהודים, נשק, אגב, זה דבר מאוד מאוד יפה, שאני מאוד מאוד אוהב, אבל אחרי זה יש שם פסוק, ונתנו השם אלוקיך בידיך, מה שאומר שבסוף עם כל הנשק, ואחרי ההשתדלות, הרוח היא מה שמנצח. אם יהיה לך רוח ויהיה לך השתדלות, שום דבר לא יכול לעמוד בפניך, ואין שום דבר שיעמוד בפני השעון, נגמרה לנו התוכנית פשוט. אז אני רוצה להגיד תודה לזיו מאור, תודה רבה. תודה רבה. אופיר דיין, תודה. כיף להיות פה כמו תמיד. שיהיה סוף שבוע מצוין. אבי גרינצייג, תודה רבה. ויריב אופנהיימר, איך היה? נראה לי היה בסדר, לא? היה, כן, היה טוב. אנחנו נצא לפרסומות, אני רוצה להגיד לכולכם סוף שבוע טוב. תודה שהייתם איתנו, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. שבת שלום.